קוניצ'ווה! היי אנשים, מה קורה עוד שוב פעם, אני מיכל. היום אני וניקיטה, חבר שלי, עומדים לעשות לכם סרטון של טעימת חטיפים יפניים. יש לנו כאן את בוקס פרום ג'פן. זה הפרימיום בוקס. יש פה מלא חטיפים, כן? חטיף ראשון, אין לי מושג מה זה. זה רשום ביפנית, אז אני... למה? רשום פה גם באנגלית. רשום באנגלית? אייריאל. אייריאל. בוא נפתח. וואו. כמו צ'יפס כזה. צ'יפס? יש איזה ריח של צ'יפס. יש איזה ריח של... של דאפל צ'יפס כזה. לחיים. יש איזה טעם של חטיף ישראלי. יש איזה טעם של ביסלי, נראה לי. נכון. משהו דומה, משהו בערך. כן. משהו אפרופו כזה. כן. כן. בול, זה אפרופו. זה אפרופו יפני. זה טעים. כן. זה... נראה כמו... נראה לי איזה חטיף פיצה. בוא נראה. זה... יכול להיות שזה באמת חטיף פיצה. וואו. כן, זה בטעם פיצה. לא פיצה טעימה. לא טעים לי. זה פשוט צ'יטוס פיצה. כן. אני לא יודע אם יש כזה בארץ. לא, זה בטעם קטשופ. כן. כן. נכון, זה פשוט צ'יטוס בדם קטשופ. כן. אוי, מה זה? נראה כמו תפוח אדמה. אי אפשר להבין כלום. אוקיי. אוקיי, אז בוא ניתן. זה דומה לצ'יפס, צ'יפס בייבי קידס. אוקיי. מתוק. כן, זה מתוק. כן. זה צ'יפס מתוק? יש לי סתם של עוגה. של עוגיות כזה. כן, כן, של עוגיות. עוגיות צ'יפס או משהו כזה, עוגיות שוקולד צ'יפס. וואי, בכם לא טעמתי צ'יפס כזה. יש פה את צ'ינצ'ן. צ'ינצ'ן, מכיר? לא, מה זה? סדרה יפנית. מה זה? נראה כמו בפלט. וואה. אבל זה לא. זה קופסה. או, הנה צ'ינצ'ן. טוב, יש פה כל מיני מדבקות מוציאים. זה כאילו קטעים מהתוכנית. טוב, יש פה סוכריה. בצורת כוכב. לא הבנתי מה הקטע של זה. זה בטח איזה משחק. שאנחנו לא הבנו כי הכל שם ביפנית ופשוט אי אפשר להבין. סוכריה. מתוקה. כן. או קרמל? טעים. קרמל! נכון. זה בטעם קרמל. כן. או קרמל. זה טעים. וואי, איך עלית על זה? טוב, הדבר הבא. נראה לי גם זה סוכריה. נראה לי אבקה כזאת שאנחנו... כן, בטעם ענבים לדעתי, כי יש פה ענבים. אה, כן, זה סוכריות. סוכריות? כן. איזה יופי. סוכריות. זה נראה לי עושה כזה מתפוצץ בפה. לא? כן, זה מתפוצץ בפה. זה טוב. מגניב. אתה שומע? כן. דבר הבא. מה זה? יש על זה צורות של פירות. יש צורות של ירקות, כן. ירקות ופירות? כן. וממש צריך לסגור ולמכור. טוב. נראה לי. בוא נפתח ו... או להקפיא? צריך להקפיא? אין לי מושג. הנה, יש פה גם הוראות. אני יודעת מה זה. מה זה? אני חושבת שזה ערכת ממתק. זה ערכה כזאת שמכינים ממתק. הנה, כן, בדיוק. כן. יש לך כל מיני כזה, צריך להכין עם זה. צריך פשוט... ואוכלים את זה, שתדע לך. כן, נראה לי צריך פשוט להעמיס את זה לתוך ה... צורות. צורות פה. טעים? יש איזה טעם של מסטיק. הדבר הבא שיש לנו פה, מה זה? וואו. זה חותמת? אבל חותמת סוכריה. יש לזה כל מיני ציורים. מה יש לך? אתה עושה כאילו ככה? ואז אתה שם חותמת על עצמך. אתה רואה? הנה, יש לי חותמת. וואו. הבנת? טוב, זה כן. מאוד מוזר. פשוט סוכריה חותמת. כן. טוב, זה... זה די גרוע, אבל כאילו... אני לא רואה לא שום... כן. שום דבר שמושיב בזה. אוקיי. טוב, הדבר הבא, יש לנו פה... מאפים? כן, מאפים, זה דומה קצת להרגליות. יש בפנים שוקולד, נכון? כן, זה עם שוקולד. כן. כמעט בטוח. אולי זה שוקולד בטעם, בשר.
יכול להיות. אצל יפנים הכל יכול להיות. כן, תכלס. אוקיי. בואו נפתח. זה רך. זה נראה כמו לחם עם שוקולד בפנים. מזכיר לי פצפצים. אוקיי. שלוש. שוקולד בפנים. שוקולד רגיל, בלי טעם. שוקולד בטעם... שוקולד, שזה כבר נחמד. זה טעים מאוד. זה מזכיר לי את ה-7 days, הקורסונים האלה. נראה לי אותו טעם. כן, בטעם קורסון. כן. אוקיי, הדבר הבא. זה נראה לי עוגה, או עוגיה. שוקולד וייל. בטעם שוקולד. נראה... יבש כזה? כן. בטעם קקאו. כן. מזכיר לי קצת שוקולד צ'יפס, עוגיות. נכון. שוקולד צ'יפס, מזכיר אותי. כן, זה בטעם שוקולד צ'יפס. מלא. וואו, זה נראה מעניין. אוי, זה באמת נראה מעניין. נראה לי זה ירקה ל... זה... לימונד, משהו כזה. כן, צריך גם להכין את זה. זה מאוד מוזר, כמו תרופה כזאת בטעם ענפים, לא טעים. או, וואו, זה לא טעים בכלל, זה מוגז כזה וזה בטעם ענבים מגעיל. אוקיי, דבר הבא, יש לנו פה דמות כלשהי מיפן. פנדה, אבל בטח זה דמות מפורסמת. יכול להיות. כל דבר, כל דמות שיש, זה בדרך כלל דמות מפורסמת. אוקיי. מה נראה לך שזה? לדעתי זה עוגה. לדעתי גם צריך להכין את זה. להכין? אה, לא, זה מוכן. או, תראו מה זה. אבל זה מאוד יפה. כן, זה יפה. זה חמוד. כן, קוואי. קוואי זה חמוד. כן. זה נראה לי קריספי כזה, שוקולדי. זה מאוד טעים, זה... שוקולד כזה... מעניין גם. כן. פשוט איזה מרקם מעניין. זה בטעם שוקולד מוס. בדיוק, הגענו לפיקאצ'ו. זה גומי פיקאצ'ו. בטעם ענבים נראה לי. יכול להיות, כן, יש פה צילה של ענבים. פיקאצ'ו! הנה, יש פה פיקאצ'ו. איזה פיקאצ'ו, בצורת פיקאצ'ו. איזה מגניב. חמוד. כן, טעים. בטעם ענבים זה טעים. דווקא. והגענו למשהו בטעם תות. כן. שזה גם עם ופל כזה. נכון. נראה לי זה כמו בצורת גלידה משהו. כן. פשוט ככה. וכן, איזה יופי. זה נראה כמו גלידה. תראו, איזה חמוד. כן, כמו הר כזה. זה ורוד. שוקולד תות, עם ופל. לא, זה לא ופל, זה עוגיה כזאת. כן, עוגיה. חמוד. מה זה? זה כמו... חתול? חתול? זה לא נראה לי חתול, זה נראה לי כזה חיה כזה רעה. טוב, זה בטח סוכריות, כי יש איזה ציור של סוכריות. טוב, הרגנו אותו, זהו, הוא מת. אוקיי, סוכריות. זה שוקולד כפנים? אני לא יכול להבין. כן, זה שוקולד. זה בטעם M&M's. זה גם דומה ל-M&M's. כן. אוקיי. בוא נראה, יש זה בטעם כל מיני פירות. יצא לי בטעם אבטיח. זה בטח בטעם תפוז, כי זה כתום. סוכריה חמוצה כזאת. כן, טיפה. יואו, זה גם... כן, זה גם של... תוכנית יפנית. הנה, צבע חום. כן, זה... נראה כמו ביצה כזאת. זה מסטיק. כן, זה מסטיקים. בטעם קולה. כן. בטעם קולה. מסטיקים בטעם קולה, בדיוק. טעים. חמוד, כן. והדבר האחרון שנשאר לנו, זה משהו עם דרקון. אוקיי. וואו. יש פה מקלות יפנים, שכאילו רשום על זה משהו ביפנים. נראה לי זה שוקולד. מסטיק? כן, זה גם מסטיק. מסטיק. אבל זה לא מסטיק טעים. כן, לא משהו. כן. לא אהבתי.
גם בטעם קולה נראה לי, לא? כן, בטעם קולה. זהו, זה כל מה שבקופסה. אין יותר כלום. מקווים שנהנתם מהסרטון, שיהיה לכם יום נפלא. ביי!